אומרים שאת הנוסח הראשון להגדה הגו בתקופת בית שני. מאז ועד היום התוכן הוא אותו תוכן. כשרק הפרשנות ותפיסת העיצוב השתנו. האומנית מורן שוב, אוצרת מזון תל אביב, והמעצב ליאור ימין קיבצו כמה מטובי המעצבים בישראל. הם הכניסו רוח רעננה וטריה להגדה. והתוצאות בהחלט מפתיעות. וזו הגדה של פסח, זה הטקסט המקורי, אבל כל עמוד מאויר באין ספור סגנונות, כל עמוד מוקדש למעצב. מעצבת, מאיירים, טיפוגרפים. הפתעה, מעמוד לעמוד. קיבלתי טקסט שמדבר הרבה על כל הדברים הרעים שקרו לעם ישראל, וניסיתי לחשוב משהו מאוד מאוד סיזיפי וקשה, ומשם הגעתי בעצם לסוג של איור אותיות, קליגרפיה, בעבודה שהיא איזושהי חריטה כזאת. קיבלתי את ברכת המזון, אז בחרתי לעשות קולאז' שהוא פשוט מכיל המון דימויים של אוכל ושל אנשים שמחים ושל מכוניות ואוניות שיש עליהם פירות ענקיים ומין אושר כזה ושמחה מכל הטוב שיש לנו. ההגדה, חייבים לומר, עדיין רלוונטית יותר מתמיד. אויב מר שרוצה להשמידנו עדיין קיים. את עגל הזהב עדיין רבים מאיתנו מקווים להשיג אם באקזיט או שאולי יראה לה ממפעל הפיס. וגם לגבי יציאה מעבדות לחירות, יש לנו עוד דרך ארוכה לעבור. והחידה היחידה שנותרה אולי פתוחה היא מה נשתנה? איירתי כפולה לאסופה של 4 הבנים. רציתי להתרחק מהעולם של כל מיני תלמידי חכמים ולעשות משהו שהוא קצת יותר פראי, יותר נטורליסטי, ארץ ישראלי, אבל לא מההשראות המקובלות שכולנו מכירים. שהחכם הוא בעל היוזמה, הוא יוצר דברים בשביל עצמו, אולי משהו גם לעתיד, הוא בונה בית. הרשע הוא מין חצי בשביל עצמו, הקיום שלו הוא בשביל יותר להזיק לאחרים, הוא יותר בוחש בקלחת, והתם הוא יותר מחובר לטבע, הוא פחות אכפת לו ליצור דברים חדשים או לשאול שאלות. כן, הוא רוחניקי, הוא היפי כזה, הוא גם היה ערום בהתחלה, אמרו לי להלביש אותו. והתם הוא ממש, יש לו קיום שהוא חסר מודעות לחלוטין, גם לא לעצמו, הוא בעצם כמו העץ הזה, הוא כמו איזה מין חיה. והעץ זה לא באמת עץ הדת, אלא זה עשוי מנוריות וקלניות, שזה פרח ארץ ישראלי, כי לא רציתי שזה יהיה גנרי לחלוטין. אחד האתגרים הגדולים בליל הסדר, תסכימו איתי, הוא לחזור מהארוחה לקריאת ההגדה. אז השנה יש סיכוי טוב מתמיד שתהיה לנו אגדה צבעונית יותר.